אנחנו נמשיך בעצם אנחנו עברנו לחלק השני של הערב, ואני רוצה להזמין לפאנל את הנכבדים הבאים. כבוד הרב אליהו ברנבוים, יהודי עולמי, חוקר קהילות ישראל ושבטי ישראל, דוקטור אופיר העברי, המשנה לנשיא מכון הרצל, עמד בראש ועדת של משרד התפוצות לבחינת נושאים ציבוריים בעלי זיקה לעם היהודי, ואחרון נכבד, כסמיין מהרת אליאס, יושב ראש המועצה הרוחנית זרע אהרון, בעל תואר שני ביהדות מהקריה האקדמית אונו וחבר במעבר ישראל. ואחרון חביב, מנחה הפאנל, דוקטור הרב שרון שלום, ראש המרכז הבינלאומי לחקר יהדות אתיופיה. תעלו לבמה, בבקשה, שיהיה דיון פורה. כבוד הרב, אני מעבירה את ה... שלום, אני עדיין ממש מתרגש מה שקורה הערב, אתם תקשבו השעה מאוד מאוחרת, אבל מה זה בכלל זמן כשמתרגשים כל כך? כשאנחנו מאים, אנחנו מעל הזמן, זה לא זמן עכשיו השעות האלה. כשמתחילים להסתכל על השעון, כשמשעמם, כשסתם ככה, אבל כשזה משהו שהוא באמת ברומו של עולם, אז אנחנו מעל הזמן, אז באמת, באמת, והפאנל הזה, המיוחד הזה, מתרחש בהחלט הודות לסרט המדהים הזה של מלכה. מלכה, את פסיכית. ופסיכית משוגעת. פסיכית משוגעת, ביידיש אומרים, הגזינטה משגנה. אז הגזינטה משגנה, בזכות האנשים המשוגעים, אלה שעושים את החיים יותר מעניינים, אמר לי שמואל, אחרי הסרט הזה, אני מדבר עכשיו על שמואל ושמואל, שיש שמואל ברו שנמצא פה, אז מישהי אמרה לו פה, מישהי שישבה פה, אומרת, אתה מאמין להם? אתה מאמין שהם יהודים? אז שמואל אמר לה, תקשיבי, אם אותם היהודים היו ברוסיה הלבנה, שמדברים ככה, בטח היו מאמינים להם. אז היא השתתקה והלכה. עכשיו, שמואל, ילמה שיושב פה, שמואל את שמואל, אמר לי, תקשיבי, לפני, במאה ה-19, כשהגיע לכאן היהודי הלבן, האשכנזי, הראשון לאתיופיה, עם בית הישראל, אז הוא כתב דוח והביא זה לקהילות היהודיות באירופה, קראו את הדוח ואמר, חבר'ה, אתה מספר, זה סיפור הזוי, זה לא יכול להיות דבר כזה, שרפו את זה לפח. ושמואל אילמה אומר לי, תקשיב, זה פשוט אותו דבר מה שקורה פה עכשיו. ואני חושב שזה באמת, אני יכול להגיד לך, שאני עברתי פה סוג של אפילו מסע אישי בתוך תוכי, אחרי שראיתי את הסרט הזה. כן, הייתי ככה, היא משוגעת, על מה היא מדברת, אבל כשראיתי את הדבר הזה, אמרתי, היא באמת הגזנטה משגנה. אז באמת, תודה לך על הסרט הנפלא הזה, באמת מדהים. אז אוקיי, אז כמובן פה גם, אז אנחנו עכשיו, הרב ברנבוים, ישר כוח גדול שאתה הגעת מהחתונה, ערכת חופה בקידושין, הקמת בית בישראל והגעת לכאן. אתה יודע, אתה מטייל בכל העולם, ויש, איך אמר לי פעם מישהו, כשהייתי בארצות הברית, כשאמרתי לו שאני יהודי, הוא אומר לי, but you don't look like a Jew. אתה לא רק כמו יהודי. עכשיו, אני מאמין שאתה פוגש כל מיני יהודים. בואו ספר על התופעה הזאת של... התופעה הזאת בכלל של יהודים עם זיקה, איך קראנו פה לפאנל הזה, נדחי ישראל, וזה גם מה שם שאנחנו מצטרפים חדשים לעם היהודי. אז יש פה בעצם שני דברים, יש פה נדחי ישראל, אבל גם מצטרפים חדשים לעם היהודי, זה שני דברים שונים. זאת אומרת, יש משה אמת ותורתו אמת. משה אמת זה אם היה מעמד הר סיני או לא. תורתו אמת זה אם הקונספציה, הרעיון של העם היהודי הוא נכון. זאת אומרת, אני שרון שלום, נכון, עברתי גיור לחומרה, אז אפשר להגיד, איך אמר לי מישהו בקרית גת, אני מקבל אותך כרב שלי, אבל אני לא מאמין שאתה יהודי. לא מאמין שאתה יהודי. אז לכאורה, זה בכלל לא משנה אם אני עכשיו צאצא של אברהם, יצחק ויעקב, אבל העיקר שאני יהודי, זו שאלה אחת, אבל השאלה השנייה זה, תקשיב, אבל אני כן, בנם של אברהם, יצחק ויעקב, כמו כל אחד ואחד. כלומר, יש פה בעצם שתי תשיבות, אולי תוכל לשתף אותנו בתופעה הזאת.
כמה זמן? שעתיים. לא, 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 אז באמת בקצרה, כי אנחנו מעל הזמן, אבל... תגיד זמן ואני עומד. זה חמש דקות. חמש דקות. טוב, שלום לכולם, תודה רבה, תודה שאתם פה בשעות אלה, תודה גם לנו שאנחנו פה, ותודה שהזמנתם אותנו. אני רק אפתח ואומר ככה, אני מסכים עם הרב דוקטור שרון שלום ואני חולק עליו. אני מסכים עם הרב שרון שלום שמלכה היא משוגעת. כן. בגלל שלא יכול להיות אנשים נורמליים שעוסקים בנושא הכל כך מיוחד הזה של נדחי ישראל והעם היהודי ומצטרפים, תכף אני אסביר, אז באמת מלכה, כמו שאומרים, למרות שאת אישה, שקויח, ישר כוח, חזק וברוך, כל הכבוד, ותמשיכי הלאה והלאה. ואנחנו שמחים בפועלך. מצד שני, אני לא מסכים מה שאמרת, הרב שרון, שאתה לא נראה יהודי, בגלל שאני מודיע לך שגם משה רבינו וגם לאבדיל ישו היו דומים יותר לך מאשר לי. שלא יהיה לך ספק, שלא יהיה לך ספק. ואפשר להוכיח את זה גם באופן גנטי וגם על פי המקורות. טוב, אני רוצה רק להתייחס מאוד בקצרה לנושא הזה, אם היה זמן כמובן היינו רואים סרטים, אני גם חולק עליך בעוד עניין, אמרת שאני מטייל בעולם, אני לא מטייל, אני יוצא למסעות לעולם היהודי, אבל זה לא טיולים במובן הרגיל. אני רוצה להסביר קודם את ההבחנה של הכותרת של הפאנל שלנו הערב. הפאנל עוסק בנדחי ישראל ובמצטרפים חדשים לעם היהודי. מצד אחד התופעות האלה הן שונות לחלוטין, מצד שני יש בהן גם קשר. אסביר מה הכוונה מאוד בקצרה. נדחי ישראל, הביטוי הזה נדחי ישראל מופיע בחז"ל, מופיע בנביאים, מופיע בתפילה. הקדוש ברוך הוא מקבץ נדחי ישראל. עכשיו בואו נעשה תרגיל, לא בשעות האלה של הלילה, אבל מחר בבוקר נעמוד כאן בכניסה למרכז האקדמי אונו, או אם תרצו ברחוב דיזנגוף בתל אביב או ברחוב בן יהודה בירושלים, בואו נשאל עוברים ושבים בכל הגילאים, דתיים ולא דתיים, מה זה נדחי ישראל? אני עשיתי את זה הרבה פעמים. 90%, 95% לא יודעים. פשוט לא יודעים. מסקנה ראשונה, יש פה חוסר ידע, יש פה חוסר מודעות. לביטוי הזה שהוא כל כך משמעותי לקיום היהודי. נדחי ישראל הם אותם קבוצות ויחידים שהיו בעבר חלק מההיסטוריה היהודית, מהעם היהודי. ומכל מיני סיבות הם נדחו מהעם היהודי. לפעמים מרצון, לפעמים לא מרצון. אז כמובן שבנדחי ישראל אנחנו כוללים את השבטים האבודים, את עשרת השבטים. ובתוך זה כמובן את יהודי אתיופיה ואת בני מנשה ואת בני אפרים ובני הנוסים בספרד, פורטוגל, דרום איטליה וסובוטניקים ברוסיה וצאצאי יהודי קייפן בסין ועוד ועוד קבוצות שהם היו חלק מהמשפחה. הם היו חלק והם יצאו מעם היהודי. פתאום בשנים האחרונות אנחנו עדים לתופעה שנדחי ישראל מתעוררים ורוצים לחזור לחיק העם היהודי. לא משנה שאנחנו סוגרים את העיניים ואת האוזניים ואת הלב ולא מקשיבים לקולות האלה, אבל בפועל זאת מציאות שקיימת. כלומר שאנשים האלה מבקשים להצטרף לעם היהודי, וכמובן אני יכול לספר או להסביר באופן היסטורי איך התחילה התעוררות בכל אחת מהקבוצות האלה. כמובן שיש גם קבוצות נוספות באפריקה שקשורות לתופעה הזאת של בעלי שורשים יהודים לטענתם או לצורך המחקר, כמו למשל שבט האיבו ושבט הלמבה, שבט האיבו בניגריה ושבט הלמבה בזימבאווה ובדרום אפריקה. אבל יש היום תופעה מגבילה לנדחי ישראל, והתופעה הזאת היא מצטרפים חדשים לעם היהודי. במילים מאוד פשוטות, שוב, אני לא רוצה להאריך, אנשים שלא היה להם כל קשר לעם היהודי, לא אבא יהודי, לא סבא יהודי, לא חוק השבות, לא זרע ישראל,
שום דבר, אפילו לא גננת יהודיה, כלום. אבל האנשים האלה עברו תהליך, תסלחו לי, רוחני, והם עזבו את האמונות שלהם, בדרך כלל נכון, עזבו את העולם הנוצרי, במיוחד את העולם האוונגליסטי, זה לא קשור לעולם הקתולי מכל מיני סיבות, והאנשים האלה לאט לאט עזבו את הדעת שלהם, לא בהשפעה של רבנים, לא במיסיונריות יהודית, לא בגלל שראש הממשלה קורא להם להצטרף לעם היהודי, אלא מתוך חיפוש אמיתי, מבקשי יהדות. יש היום בעולם מאות קהילות, עשרות ומאות אלפי אנשים, ואני לא רוצה להגזים מיליונים, לא, אין מיליונים, אבל יש עשרות ומאות אלפי אנשים שהם מבקשי יהדות. איך זה קורה? בגלל שהם גם משוגעים, כמו מלכה, זה בסדר. אמרתי לכם שזה לא תופעה רגילה. אבל האנשים האלה עוברים תהליך רוחני, מאוונגליסטים, מפרוטסטנטים לאוונגליסטים, אוונגליסטים למשיחיסטים, אדוונטיסטים וכו' וכו', עד שמתוך לימוד התנ"ך מגלים את תורת ישראל ואלוקי ישראל, וכמובן אני יכול להביא עשרות ומאות דוגמאות לעניין הזה. עכשיו שימו לב ששתי התופעות האלה, נדחי ישראל, אלה שיש להם שורשים יהודים ומצטרפים חדשים לעם היהודי שאין להם שורשים יהודים, שתי התופעות האלה חיות ומתקיימות במקביל בעולם מודרני, או יותר נכון פוסט מודרני. הטענה שלי מאוד פשוטה, הסיבה שזה קורה ביחד זה לא במקרה. זה לא בגלל מדינת ישראל, זה לא בגלל הרבנים, זה לא בגלל מיסיונריות. זה בגלל שאנחנו חיים בתקופה פוסט-מודרנית, שאנשים מחפשים שורשים, משמעות וכו' וכו', ואז פתאום כל מיני יחידים וקבוצות, ששוב, אם יהיה זמן פעם הבאה, אני אראה לכם תמונות, תראו את הפנים שלהם, תראו את התפילות שלהם, תראו איך הם חיים כיהודים מהאמזונס ועד אפריקה. אז הקבוצות האלה הן קבוצות שמבקשות יהדות. יש לנו היום במרכז אמריקה עשרות ומאות קהילות מהסוג הזה. בקולומביה לבד הייתי לפני מספר שבועות, יש כ-50 קהילות. בברזיל יש מאות קהילות מהסוג הזה, אבל יש גם קהילות כאלה באסיה ויש באפריקה. וגם שבט אבא יהודאיה שידידנו דוד עוסק בהם ועסק ועוסק בהם, גם הם מבקשי יהדות. שבט אבא יהודאיה באוגנדה לא טוען לשורשים יהודים כמו שבט האיבו בניגריה, שהם כן טוענים לשורשים יהודים. הם טוענים לא, אנחנו ב-1927 בעקבות מנהיג קריזמטי קנגולו החלטנו להתקרב ליהדות. עכשיו כמה משפטים אחרונים, מה בעצם מפתיע בעניין הזה? אני אגיד לכם מה מפתיע. דבר ראשון, יהודים לא מבינים את התופעה הזאת, באמת. קודם כל לא מבינים בגלל שלא מכירים, מאוד פשוט. אם לא טעמתי את המרק, אז אני לא יודע אם הוא טוב או לא טוב. ולכן המצב הראשון הוא שרוב היהודים, רוב העולם היהודי, לא מכיר את התופעה הזאת, רוצה להכיר. אני טס ביום רביעי הקרוב לסבב הרצאות קצר במדריד, ברצלונה ופלמה דה מיורקה, והכנתי הרצאות מלומדות ואקדמיות על עתידו של העם היהודי ועל זהות יהודית בעולם גלובלי ופוסט מודרני וכו' וכו'. שלחתי את ההצעות לקהילות המלומדות, ושלושת הקהילות כתבו לי, הרב, לא, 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 אל תדבר על הנושאים האלה. זה לא ב-10 בלילה, אבל ב-7 בערב, אבל לא, אל תדבר על זה. תספר על המסעות שלך לעולם היהודי. תראה לנו יהודים או אנשים שטוענים שהם יהודים ברחבי תבל שאנחנו לא מכירים. אז מצד אחד העולם היהודי לא מכיר בתופעה של נדחי ישראל, וגם לא של שבטים אבודים, וגם לא של מבקשי יהדות ומצטרפים חדשים. סיבה ראשונה, בגלל שלא מכירים. סיבה שנייה, בגלל שמפחדים. מפחדים. אנחנו קיימים במדינת ישראל 73 שנה. אני זכיתי לעלות לארץ לפני 50 שנה מאורוגוואי במקרה הזה,
השנה אני חוגג 50 שנות עלייה, אל תשאלו אותי באיזה גיל עליתי, אבל בכל אופן, אנחנו עדיין במדינת ישראל לטענתי, ואתם לא חייבים להסכים איתי, לטענתי חיים עדיין במנטליות גלותית. במנטליות גלותית. עדיין מפחדים מאותם אנשים שהם לא בדיוק כמונו. מי שלא גדל איתנו בשטייטל בפולין, ומי שלא היה איתנו במלאך במרוקו, אז הוא שונה, והוא לא פעם גם פגע בנו וגרם לאנטישמיות כזאת או אחרת. אז אנחנו רוצים להיות בתוך הקלאב היהודי. ומדינת ישראל והעם היהודי עדיין לא הבין שכדי לקיים את הבטחה האלוקית של הקדוש ברוך הוא, והיה זרחה ככוכבי השמיים לרוב וככל אשר על שפת הים, הבטחה הזאת דורשת לפתוח את הדלתות. הרבה פעמים אנשים אומרים לי, אבל תראה, עם היהודי, אנחנו היום כ-15 מיליון יהודים, וגם זה שאלה איך אנחנו בדיוק סופרים, אבל 15 מיליון יהודים בצורה זו או אחרת, לא פעם אנשים אומרים, זה עם היהודי, אנחנו צריכים להיות קלאב סגור, קטן. אני אומר, רבותיי, אתם הולכים נגד ההבטחה האלוקית. עכשיו אני מדבר כרב ודיין. הבטחה אלוקית היא מאוד ברורה. העם היהודי הוא צריך להיות ככוכבי השמיים לרוב, וככל אשר על שפת הים. עכשיו אתם יכולים לתת לי הרבה פירושים, שכוכבי השמיים זה לעיר כמו השמיים, וכחול שדורכים עלינו כמו החול. אני יודע את כל הפירושים. אבל הפסוקים האלה שחוזרים על עצמם בתורה אומרים לנו דבר אחד מאוד ברור. אלוקי ישראל שברא את העם היהודי רוצה עם יהודי גדול. למה אנחנו רק 15 מיליון? שלפי אחד המאמרים של הרב פרופסור סר יונתן זקס, הוא כתב באחד המאמרים שאנחנו 13-14 מיליון, הוא אומר, זה בעצם אחוז אחד מהסינים, נכון? הסינים זה בערך ביליון 400 אלף, אנחנו אחוז אחד. אומר, זאת הטעות הסטטיסטית בסקר דמוגרפי שעושים בסין. אתם מבינים? אחוז אחד מתוך הסינים זה העם היהודי. אבל זה לא המצב האידיאלי. עכשיו, מצד שני, מדינת ישראל לא קובעת מדיניות בנושאים האלה. לא מבינה שיש פה מצב שיכול לחזק מבחינה רוחנית, דמוגרפית, את העם היהודי. לסיום, אני חושב שהתופעות האלה של נדחי ישראל ומצטרפים חדשים הם תופעות אמיתיות. לא אנחנו יצרנו אותם. לא מלכה יצרה את זה בסרט שלה, לא. מישהו יכול, טוב, מלכה, את עשית, בסרט אפשר לראות כל דבר, כמו שאומרים, הנייר סובל הכל, גם הסרט סובל הכל. אבל זה לא נכון. המציאות הזאת קיימת. כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לפתוח את העיניים. לא אנחנו, אתם פה בעשר בלילה, אז אתם בסדר. אני מתכוון מי שלא פה. ולפתוח את העיניים, ומתוך זה, מתוך היכרות, נכון, לקבוע דברים. אני לא אומר שמחר צריך לעשות, אני לא יודע, עלייה המונית או גיור המוני, לא כל דבר בשום שכל. אבל לפי דעתי, הגיע הזמן שמדינת ישראל תתייחס לעם היהודי, לא רק לעם שיושב בירושלים, לא רק בניו יורק ופריז, אלא גם ברחבי אפריקה, אתיופיה, אסיה, מרכז אמריקה וכל העולם. תודה רבה. מחיאות כפיים. איזה יופי. הרב בירנבאום, תודה רבה. זה כאילו אתה רק טעמנו משהו. זה רק טעמנו, ואנחנו בהחלט נשמע עוד בזמנויות אחרות. אז ממש תודה. תודה. רק חזרת מחול ועכשיו שוב חוזר. אז שוב, איך אמרת לי כשהיית בברזיל, נכון? אמרת לי, תקשיב, רק תחילת הדרך. הסיפור הזה של העם היהודי, כן? או אלה שבעצם מצטרפים חדשים לעם היהודי, זה רק סיפור, זה רק ההתחלה שמדינת ישראל תצטרך להתמודד איתו חזיתית, ואי אפשר יהיה לברוח בעצם מהסיפור הזה. וישוב איתנו פה כהן, עוד מעט כאן, אני אשאיר אותך אחרון חביב, שלא תגיד אחר כך משאירים את האתיופים בסוף, אבל כאן, בסדר, אז האחרון, אז יושב איתנו פה דוקטור אופיר העברי,
אין פרופסור. אוקיי, אז אולי לקחתי איזה, אז בכל מקרה יושב איתנו פה דוקטור אופיר העברי, ואני רוצה לומר שבסופו של יום כאן הרב ברנבאום בא ואומר, המדינה צריכה לתת פה בעצם סוג של מענה לתופעה המדהימה הזאת של יהודים מצטרפים חדשים וגם יהודים שחוזרים הביתה. עכשיו, אתה היית שותף בדוח הוועדה הציבורית המייעצת לבחינת יחסה של ישראל לציבורים בעולם, בעלי זיקה לעם היהודי, ציבורים בעלי זיקה ליהדות, וחברי הוועדה, אתה היית חלק מהוועדה. הייתי יושב ראש. אתה יושב ראש, אתה פרופסור. עכשיו, אז יושב ראש הוועדה, בנימין איש שלום, צבי אוזר ורותם וכולי וכולי, אז אני אומר, אתם כותבים שם, יש להדגיש מדובר בתופעה חסרת תקדים בתולדות העם היהודי, ב-2000 השנים האחרונות. אז מה בעצם התשובה של מדינת ישראל לתופעה הזאת? למדינת ישראל אין תשובה כרגע. הדוח שלנו המליץ דברים מסוימים. אז בואו, תספר לנו מה המלצתם. אבל בואו קודם כל לנתח מה הבעיה. ואחרי זה נראה מה אמורה, לפחות לדעת הדוח, להיות התשובה. אז הבעיה היא ש... מדינת ישראל בעצם, לאחר הקמתה, היא... הייתה מחויבת להתייחס למצב שבו יש, נקרא לזה, עם יהודי שכולם מסכימים שהם יהודים, שבחלק גדול הם נמצאו בצרות גדולות. אז העובדה שיש עוד אנשים שאולי הם יהודים, או קהילות יהודיות בכל מיני מקומות רחוקים, המדינה אמרה, טוב, אלה בעיות שהן פחות בוערות מאשר היהודים ש... נותרו באירופה אחרי השואה, יהודי ברית המועצות וכן הלאה, וכל ההתייחסות של הסוכנות היהודי ושל מדינת ישראל הייתה התייחסות ל, נקרא לזה ככה, היהודים הנורמטיביים שכולם הכירו, וכל קהילה קצת שונה מן הדגם הזה נתקלה בקושי, והיה צריך להילחם, אני מדבר בעיקר על שתי קהילות, קהילת יהודי אתיופיה וגם קהילת מה שנקרא בני ישראל מהודו, שבשנות ה-50 וה-60 שוב ושוב ושוב שורה של רבנים, בעיקר אשכנזים, טענו שהם לא יהודים, הם לא יהודים, והרבנות הראשית טענה שהם יהודים, יהודים, הרבנות הראשית הספרדית הכוונה, כן? אז הרב עוזיאל והרב ניסים, ובסופו של דבר, כמו עם יהדות אתיופיה, נקרא לזה, השכל הישר ניצח. אבל צריך להבין שבכל המקרים האלה, מדובר בקהילות, גם במדינת ישראל, גם עם יהדות, שאף אחד לא חלק על זה, גם הגורמים הכי מתנגדים, שזה קהילה שחיה חיים יהודיים יום-יום. פה אין בכלל שאלה כזאת. זאת אומרת, יהודי אתיופיה, כל מי שהכיר קצת את יהודי אתיופיה, אמר, הקהילה הזאת היא חיה חיים יהודיים רגילים. עכשיו, הנקודה היא שעכשיו אנחנו הולכים לקהילות שלא חיים חיים כאלה. וזו הבעיה הגדולה. בעצם השאלה לגבי יהודי אתיופיה, לגבי קבוצות אחרות, זה אנחנו רואים שהאנשים האלה חיים יהודים, וכל השאלה היא סופר טכנית, כן חוק השבות, לא חוק השבות, אבל אף אחד לא יתווכח על זה שהאנשים האלה הם חיים בתודעה ובמנהגים ובאורח חיים יהודי. עכשיו אנחנו מגיעים לקהילות שזה לא המצב שלהן, מכל מיני סיבות. הנקודה היא שמדינת ישראל היא עכשיו צריכה בעצם למה שנקרא לעשות את הצעד הבא. יכול להיות שיגידו, זהו, אנחנו אומרים, האוטובוס מלא, סוגרים את הדלת. ויכול להיות שיגידו, רגע, צריך לפתוח את השערים, אבל אז נשאלת השאלה, לפי איזה למידה? עכשיו, בסוגיה הזאת יש בעצם שני היבטים. ההיבט הראשון, שאנשים לא שמים לב אליו, שבעצם היום יש לנו בעיה, גם עם הקהילה היהודית הנורמטיבית הרגילה בעולם, לא בישראל, יש לנו בעיה גדולה. רוב הקהילות היהודיות בעולם הולכות ונעלמות. הן מתמוטטות. זאת אומרת, אם נלך מדינה אחר מדינה, חוץ ממדינות כמו ארצות הברית או צרפת, שעדיין יש מאות אלפים ומיליונים, אבל אם תלך ברוב הקהילות הרגילות, הן נעלמות, ותוך דור אחד הן לא יהיו. כלומר, יישארו 14 אנשים באיזה קהילה, אבל לא יהיה. עכשיו, אפילו בקהילות כמו ארצות הברית, או צרפת, או ארגנטינה, צריך להבין, אין להם ילדים, נישואי תערובת של 80%. זאת אומרת, כשמישהו אומר 15 מיליון יהודים, זה לא נכון. יש בישראל
בערך חצי, 6-7 מיליון יהודים, תלוי איך סופרים, ומה שקורה בעולם זה נעלם. מה זאת אומרת? אתן לכם דוגמה. בישראל בערך חצי מהיהודים בעולם, אתם יודעים כמה מהילדים בעולם כל שנה נולדים בישראל? כמה, מהילדים אנחנו לא חצי, אנחנו 2/3. אז כבר היום אנחנו אומרים שבעתיד, אבל המצב הוא הרבה יותר גרוע מזה. עכשיו, למה אני מעלה את זה בכלל? כי אני מאמין שההתייחסות שלנו לכל הקבוצות האלה היא צריכה לנבוע מזה שיש לנו כרגע עזיבה. עכשיו, אם יש לך עזיבה, אני אגיד ככה, אם באולם אנשים מתחילים לצאת, זה דוחף אנשים אחרים להגיד, וואלה, אני גם יוצא. אבל אם פתאום אנשים רוצים להיכנס פנימה, הניסיון שלי הוא, רגע, יש פה משהו טוב, אנשים רוצים להיכנס, רגע, אני לא אקום, אני לא אצא החוצה, המקום הזה שווה. עכשיו, אני מאמין בזה שהקבוצות והקהילות האלה הן מייצגות רצון להצטרף לעם היהודי. לפעמים אנשים שהם ממוצא יהודי, לפעמים אנשים שכמו שאמר הרב, הם לא ממוצא יהודי, אבל הם רוצים להצטרף לעם היהודי. הם נוטים להיות, לצערי, הרבה יותר מחויבים ללמוד על יהדות, לנהל אורח חיים יהודיים ולתמוך בישראל מאשר היהודי הממוצע באורוגוואי, באיטליה. כן, היהודי הממוצע באורוגוואי, הוא לא כזה. יש קבוצה כמובן קטנה שהיא מה שנקרא נחושה, אבל 80-70% מהיהודים בעולם הם מה שנקרא בדרך החוצה. לכן אני אומר, מדובר פה לא, על, לא רק על עניין תיאורטי של הקהילה הזאת עכשיו שראינו באתיופיה, צריך ככה, לא צריך ככה, גיור כזה, לא גיור כזה, אלא להבין שאנחנו צריכים, שזו הדרך הכי טובה שלנו לחזק את העם היהודי, לא רק במובן של המצטרפים האלה, אלא גם מי שהיום בעם היהודי בעולם, זו הדרך לדעתי היחידה לשמור אותם. זאת אומרת, אני יותר מזה, אני חושב שבהרבה מקרים אנחנו צריכים לחפש דרך שלצורך העניין הקהילות או היהודים הם יחנכו את, את הקבוצות החדשות ואת האנשים האלה, במובן שברגע שבא בן אדם שאתה לא מכיר, לא יודע מי זה, גם, גם, גם רוב יהודי אתיופיה לא הכירו את הקהילה הזאת. אז עכשיו להגיד מ-0 ל-100 זה מאוד קשה, אבל כמו שאנחנו יודעים, הם גם רוב, רוב המנהגים לא נשארו להם. נשארה להם איזושהי תודעה, הם נשארו כקבוצה, אבל נשארו להם מנהגים בודדים. אז עכשיו, הקפיצה הזאת, להגיד היום, בוא נביא 100,000 אנשים כאלה לישראל, זה, אני חושב שזה לא רעיון טוב. צריך חניכה. מה זאת אומרת? צריך, מה שנקרא, לקרב אותם לעם היהודי, להכיר להם את גם את הצרות שיהיה להם בישראל, כי מה לעשות, יהיה להם צרות. והדרך הכי טובה היא, בעיניי, שהיהודים שהכי קרובים אליהם, מכל בחינה, כלומר, היהודי האתיופיה, יהיו במחנות החונכים שלהם. זאת אומרת, הם יקרבו אותם לצעדים. אותם חבר'ה שזה לא יתאים להם, לא יתאים להם, ואותם חבר'ה שיגידו, אנחנו רוצים לעשות את הדרך הלא פשוטה הזאת, בכל זאת, זאת תהיה דרך לא פשוטה, וכך במקומות אחרים בעולם. הוועדה שלי אומרת, בעצם אנחנו צריכים לפעול בשתי דרכים ראשונות, קודם כל, כי הבעיה עם הנושא הזה כיום, זה אפילו לא שרוב הציבור בישראל נגד או בעד. מבחינת רוב האנשים זה פשוט לא קיים. בסדר? אז הגברת אתי במשרד הפנים, שמגיע אליה עובד זר, יודעת מה זה. כשמגיע אליה עולה, יודעת מה זה. מגיע אליה, הנה, רוצים להכניס את שלושת האנשים האלה, מה זה האבאמים האלה? מה מוצא יהודי, אולי זה, הם בכלל לא מבינים מה זה הדבר הזה. זה כמו שיגידו להם, עכשיו הגיע מישהו מהמאדים. אנחנו צריכים את הדבר הזה קודם כל להתגבר עליו. והדרך להתגבר עליו היא חינוכית הסברתית בשלב ראשון. זאת אומרת, גם את לחנך גם את הציבור בישראל. כי אני אומר עוד פעם, כמו שאמר הרב, אתה תבוא ל-90% מיהודי אתיופיה, 90% מכל ציבור יהודי בישראל, ותגיד להם על הקבוצה הזאת או קבוצות אחרת, על מה אתה מדבר בכלל? אתה עכשיו דיברת איתי על איזה דבר שלא שמעתי עליו בחיים. אז אנחנו צריכים לעשות פה מאמץ הסברתי, אחד, להכיר את התופעה הזאת לעולם היהודי, אבל קודם כל לישראלים, ודבר שני, להתחיל בקשר שהוא גם בלתי אמצעי. זאת אומרת, כמו שאמרתי, סוג של חניכה, יש לזה כל מיני דרכים שלדעתי אפשר לעשות, בכל מיני דרכים לשלוח, תראה, יש היום, אחת מההצעות של הדוח, יש היום כזה מנהג של הרבה צעירים אחרי הצבא, הם הולכים, אני הולך לאיזה מקום, אני מחפש מקום הכי רחוק מישראל, לג'ונגלים, לאפריקה, לאסיה, לדרום אמריקה, לא יודע לאיפה. למה שלא, נגיד, חבר'ה, בוא ניקח חבר'ה כאלה,
ניתן להם הכשרה של חודשיים, שלושה קצת, והם ילכו בקבוצה של שלוש, ארבע למקום כזה. אנחנו נשלם לך את הכרטיס, אתה תגיע לשם, תהיה נניח חודשיים, תכיר את הקהילה הזאת, תלמד אותם עוד פעם ברמה בסיסית, אבל מאחר והידע שלהם כל כך נמוך, קצת עברית, קצת על ישראל, קצת על המסורת היהודית, זה הקשר, הרבה יותר ממה שהם ילמדו, החבר'ה האלה, זה ייצור קשר בלתי אמצעי. הקהילה תכיר ישראלים, הם יהיו שגרירים של הקהילה, וכשהם יחזרו לארץ, יגידו להם, מה זה שבטי, מה זה האנשים האלה, הם אוכלי אדם, מה אתה מבלבל את המוח, אוכלי אדם, אני אגיד לך, אני הייתי שם, וראיתי, והייתי בית הכנסת שלהם, ואני אגיד לך בדיוק מה הם. אבל הדרך הזאת היא הרבה יותר אפקטיבית, מאשר מישהו אומר, תשמע, קראתי, שמעתי, וכן הלאה. לכן, הוועדה שלנו התמקדה קודם כל, לא ללכת עכשיו לנושאים של הגיור וחוק השבות, אנחנו עוד לא שם. לדעתי, זו יכולה להיות המשוכה הקלה בסוף הדרך. כי להבנתי, בסופו של דבר, כמו שאמרתי, המבחן האמיתי הוא, האם מדובר בקהילה חיה, שחיה חיים יהודים שאנחנו יכולים להכיר אותם. וכל קהילה, לדעתי, כל קהילה שחיה חיים יהודיים שאנחנו יכולים להכיר אותם, בסופו של דבר, ככה יגידו, כן, היא תוכר כיהודית והיא תבוא לארץ. כי זה היה המבחן בכל הדורות. בכל הדורות לא הלכו ובדקו, גם אי אפשר היה בעבר, היום אפשר אולי עם גנטיקה, אבל בעבר, היה בא בן אדם לאיזה מקום, אמרו לו, אלה יהודים. אז איך הוא הסתכל עליהם? איך הוא ידע שהם יהודים או לא יהודים? הוא אומר, אני מסתכל על המנהגים. יש את הסיפור הידוע בבלמונטה, שבא בן אדם ולאיזו עיירה, והתחילו להגיד לו, יש פה יהודים בשכונה הזאת. זה היה בשנות ה-20 או ה-30, יהודים באיזו עיירה בפורטוגל, מה אתה מדבר? הוא הלך, התחיל לדבר איתם, והם היו כמה קצת חשדנים. הם אמרו לו את התפילות שלהם, כל מיני דברים, הוא לא מכיר שום דבר. לא יודעים על מה אתה מדבר, הוא לא מבין אותם, והם לא מבין, הוא אומר, כנראה שזה אנשים שהם קצת טרללה. בסוף הביאו את הסקנה שאמרה לו, כן, יש תפילה אחת שאני זוכרת, והוא אומר לה, שמה ישראל? כן, שמה ישראל. הנה, על פי זה בכלל הגיעו לשענים הם אנוסים. אז אני אומר, זה הדרך הזאת של הפיתוח הקהילתי, היא הדרך בסופו של דבר. אנחנו צריכים להתחיל לדעתי, קודם כל, כמו שאמרתי, עם להפיץ את ההכרה של הנושא בישראל, ולייצר קשר בלתי אמצעי של ישראלים ואנשי הקהילות האלה. תודה רבה, ממש תענוג גדול. פרופסור עברי, אז ממש תודה, ואנחנו לא עושים טובה. אתה אומר, מדינת ישראל לא עושה טובה להם, אלא אנחנו, הם עושים טובה לנו, לעם היהודי, שמצליחים להרחיב איזה סוג של לא רק את גבולות התודעה שלנו, אלא גם את גבולות העם היהודי, וזה דבר חשוב ביותר. אז תודה, תודה לך. כהן, בבקשה. אז השעה, אז בואו נראה אחר כך, אבל זהו, קריאת שמה של שחרית הגיעה כבר, אבל כאן, אליאס, בבקשה. אתה יודע, דיברנו עכשיו שבעם היהודי, במסורת הרבנית, יש צ'ק אין, אתה יכול להיות לבלל יהודי, אדם שנולד יהודי בהלכה הרבנית, הוא תמיד יישאר יהודי. שום דבר לא יעזור. יאכל חזיר ביום שבת, שיכול להיות ביום כיפור, לא יברך, הוא תמיד יישאר יהודי, יקום הכל. וגם אדם שמתגייר, צ'ק אין, אבל אין צ'ק אוט, בסדר? עכשיו, אני יודע שבהלכה האתיופית היא שונה לחלוטין. יש צ'ק אין, אבל יש גם צ'ק אוט. מי שיצא החוצה, הוא נשאר נוצרי. אז מה בעצם היחס של כהן, מה בעצם נקודת המבט של המנהיגות הרוחנית של הקייסים, ביחס לקבוצות האלה, דווקא לאור התפיסה ההלכתית שבעצם קיימת במסורת היהודית האתיופית? איך אתה מתייחס לקבוצות האלה? ומה המקום של ההנהגה הרוחנית הקייסים בשאלות הללו? איך אפשר לקדם שאלות כאלה שמעלה בעצם דוקטור מלכה שבתאי, ומעלים גם הרב בירנבאום ופרופסור העברי? שאלה שאלתית, כמו שאומרים. ראשית, באמת, אני משתרף לברכות למלכה, כמו במובן החיובי של העניין, באמת זה להגיע למצב כזה, למקומות האלה, ולחקור ולהביא את הסיפור והסרט, ובמאוד מרגש, זה דבר מאוד משמעותי וחשוב. האמת אפשר לומר, על הסיפור של הקהילה הזו, אני שמעתי לפני כמה שנים, חלושם דניאל גם שהביא, קבוצה אחת שהגיעה, ואפילו הייתה כן משלחת מטעם המנוקס וליקה כהנת לראות כן בליווי של מלכה ואחרים, ובאמת בדקו, הם אפילו לובים כמה שאלות הלכתיות כדי לבדוק מהם מה הם. ואני אומר בעצם,
באתיופיה כן, יהודי אתיופיה מבחינת הקהילה, כדי להישאר יהודי ביתה ישראל, הוא לא בזה שהוא נולד לביתה ישראל, אלא אם הוא בעצם רואה את עצמו כביתה ישראל, כיהודי בתוך הקהילה, ששומר את המצוות, ואם לא, אז אוקיי, בסדר, אולי בשורשים הוא בזרע יהודי, אבל מבחינת זה, מבחינת השייכות שלו, זה אאוט, כמו שאמרת, זה מחוץ, לא, אין, אי אפשר לחיות בשתי עולמות. זה צריך להיות או להיות יהודי ישראל עם המצוות, או שאתה בעצם, כן, אנחנו, כן, הוא קרוב משפחה שלי, אבל הוא לא חי כיהודי, זה היה בעצם. כשהוא נכנס לצורך העניין, מישהו שזה היה גם שוויון, שוויון מלא, כי מהבחינה הזו, שהוא קם כגר, הוא יש לו את השותפות, מה שנקרא, מלאה בכל התחומים. עכשיו, בקשר לקהילה הזו, קודם דיברנו פה במסדרון עם שמואל, באמת שאל שמואל לילמה, אז מה אתה אומר בעצם על זה? כשראית הסרט, בעצם הסיפור הזה והרדיפות, אמרתי, אין אשן בלי אש. הקהילה הזו היא באמת מזכירה, אם לא היה לה את השורשים המאוד מאוד עמוקים, ההיסטוריה שיש, היא שייכת לזרע יהודי, לא היו תסיטה את העניינים הללו. כי מי שאמור להזכיר לך, אני זוכר באתיופיה, הרי אנחנו, כשחיינו שם, את הסיפורים הללו, הכרנו במידה מסוימת, ומי היה מזכיר לנו את זה? הנוצרים עצמם. אתם לא שייכים לפה, לכן יש לכם שם כזה, לכן אתם נקראים כאלה, לכן אתם פולשים, וכו' וכו'. ככה אתה יודע, אתה כבר לא שייך. כי מישהו שמזכיר לך, אז כשאני רואה את הסרט על הקהילה הזו, אם לא היה להם את השורשים היהודיים, לא היו מקבלים את השמות הגני הללו, על כדי כך לבוא ולהציק להם בצורה כזו. אני חושב שזה בעצם מסקנה אחת, לומר שהקהילה הזו, לפני שאתה מגיע, האם איזה מצוות מקיימים, איזה שבתות או חגים, או זה כי מבחינת המסורת, להשוות אותם ביתה ישראל, זה קצת רחוק, אפשר לומר, אבל הסיפור והחיים שלהם ודרך האנשים שמשים זה, זה באמת יש לזה איזשהו קשר ליהודי אתיופיה, ככה אני רואה. דבר נוסף, מה שגיליתי עם הקהילה הזו, איך אמר פרופסור או דוקטור, שהאם מבית פרופסור, כן, מה שתחליטו, אני אקח את הפרופסור, הוא אמר בעצם, האם תשאל את יהודי אתיופיה בישראל, 90% באמת לא הכירו את הסיפור, האם אתם מכירים אותם? גם אחד השאלות, איפה הייתם בעצם כשבאתיופיה, אמנם אתיופיה ארץ גדולה, לעומת ישראל, ומחוזות מורחקים, אבל היה קשר בין טיגריי לסימן, בין דמביה לאוגרה, בין קוארה, כאילו היה קשר כלשהו, היה איזה שהוא, גם כשאתה, בסופו של דבר, כשאתה מוצא גם את התפילות וכולי, המנהגים, אתה מוצא איתה את ה... מעולם לא נפגשו, אבל אם תלך שם, אתה תמצא את אותו דבר. ואז זה בעצם, אז איך שואה בעצם, סמן שואה, או צפון שואה, זה בעצם לא רחוק מלסטה או מטיגראי או קוארה וכו. אז איך בעצם בכל זאת לא היה קשר, ואיך לא היה איזשהו שמוע, איך לא היה... אז סיפר לי מישהו, שאחד, שכח את השם שלו, אחד מאשקלון. אז הוא אמר לי, תשמע, אני מכיר את הסיפור. הוא אמר, עוד שהייתי באתיופיה, הייתי חייל. הוא אמר, הייתי חייל בזה, ואני הלכתי לו את הקהילה הזו. הוא אמר, אני הלכתי את הקהילה הזו. ואני, סיפרו לי, אני מדבר על לפני כמה עשרות שנים, סיפרו לי איך הם הגיעו לשם. ובעיקר הגיעו בתקופה של מניליק. מישהו שלקח אותם, כתביבן, כלומר אלה אנשי מלאכה, אנשי בעלי ידע, בעלי מלאכה,
לקחו אותם, ששמו אותם, כדי לשרת את המלך, או אני יודע את זה שלו, במלאכה, יהודים גמורים. בגלל שנתקו אותם, הם לא ידעו גם איך לעשות, כי במעגל עם הזמן בעצם מצצאים לו. ועוד אמר לי אפילו, אני לא יודע אם שמעתם על זה, שעליקה כהנת קס ברהן ברוך, הוא אמרו שבעצם הוא כן גם ביקר אותם. אז כל הדברים האלה מחברים אותך, זה באמת, יש לקהילה הזו, כן שורשים. אבל מעבר לזה אני חושב שזה, בכלל, יהדות אתיופיה הרי יהדות מאוד גדולה, על פי ההיסטוריה, מלא יהודים, מאות אלפי יהודים, עדיין חיים באתיופיה, שהם חלקם באמת מסתירים, וחלקם היום חוזרים לאט לאט, והקהילה הזו שבכלל, שהיא שמרה לסממנים מסוימים של יהדות, היא בכלל, יש לה באמת את ה, את ה, את ה, את הקשר, ושאפשר בעצם לקדם את העניין הזה. אבל אני חושב, לפני שבאמת משכנעים את הציבור, או איך להביא אותם, מה להביא אותם, אני חושב שללכת ולעזור להם עכשיו שם, במקום שלהם, באמת שיחיו חיים נורמליים, ברגע שיחיו את החיים, לפחות השוויונים, ולא כל פעם צריכים לסבול מהרדיפות ומהשמות גנאי, ובכלל גם על הזה, זה יכול לשפר את החיים, ואם זה לאט לאט, אפשר גם להביא אותם. אפשר גם באמת, לא חסר לנו, אין לנו הרבה יהודים. לא בעצם, אני אומר, חסר לנו יהודים, חסר לנו אנשים. חסר לנו, איך אמר הרב? שזה, אם עם ישראל צריך להיות ככוכבי השמיים וככל הים, אז אנחנו כלום. לכן אני חושב שזה צריך לפתוח את היד, את הלב, כמו שאומר, וגם את הראש על מנת לסייע. ואני מברך את המפגש הזה, ואני בטוח שזה מבחינת, שאלת מה העמדה של המנהיגות הרוחנית, אני יכול לדבר בשם הליקה כהנת והמנוקסה, שאנחנו דיברתי וכו', הם בעד בעניין הזה. פשוט, הם לא זה. אנחנו מדברים על זה. זה נכון שאולי, לבוא ולהגיד, הם ביתי ישראל ממשי, ככה בצורה כזו, בלי, זה קצת יכול להחתים את המטרה, כי באמת, כשהציבור יראה מה הם עושים, אלא כשאתה קורא בית ישראל, ארבעה תנאים צריכים להתקיים. בית נידה, שבת, נישואין וכשרות. אלה הדברים המשמעותיים שביתי ישראל שמרו. אז שבת אני מתכוון גם החגים. אז אלה בעצם שזה, עכשיו את אלה, אתה לא תמצא את כולם. אבל לא צריך למצוא את כולם, כדי באמת להגיד אם הם שייכים או לא. כי איזה אפשר אחר כך להעביר את זה. אז אני מברך על המפגש ותודה על ההזמנה. ודעת השם, נעלה ונצליח. תודה רבה. לסיום, תענוג גדול. מה שאמר פה הקייס כהן, בעצם אומר, אוקיי, ההלכה הייתה משהו. עכשיו, שמתם לב שכבוד כהן אומר, כן, יש פה איזשהו שינוי. יש פה שינוי בתפיסה. כלומר, ההלכה הייתה פעם ככה, ועכשיו אנחנו מבינים שיש פה איזושהי מציאות מסומכת, כלומר, על אף שבאתיופיה, אם אתה יוצא החוצה, אתה בעצם איבדת כאילו את השורשים שלך. אתה לא נקרא, איבדת ברגע שאתה צ'ק אוט, אתה החוצה, ואומר, כבוד הקייס, כהן עכשיו, ובכל זאת יש איזשהו שינוי. אנחנו כן צריכים בכל זאת, אם יש שורשים, זה שינוי דבר גדול, ולכן אני חושב שזה גם היה המסר של, גם של הרב ברימלאום, וגם כהן, וגם פרופסור העברי. בסופו של יום כולנו צריכים להרחיב את גבולות התודעה, לעבור איזשהו מסע, איזשהו שינוי כולנו. כן, יש איזשהו סיפור שאדם דתי עם 10 ילדים מגיע לראות גורילה שהגיעה מאפריקה. הגיע לבית החיות והשומר לא מכניס אותו. אבל אני באתי לראות את הגורילה פה שהגיעה מאפריקה.
אומר לו, תקשיב, אבל הגעת פה, סגור, השער סגור, אבל אני חייב. אז הוא אומר לו, השומר, תגיד לי, אלה, הילדים האלה, כמה, 18 ילדים יש לך פה, 10? אומר לו, כן, באמת, כל אלה ילדים שלך? אז הוא אומר, תחכה פה, אני חייב להביא לפה את הגורילה. היא צריכה לדעת. זה באמת דבר מדהים ביותר, דבר כזה לא ראיתי. אני חושב שכולנו צריכים איכשהו להיפתח, באמת להיפתח, איך אמר רבי נמלאון, ומי בעצם היה יודע אם מי יותר קרוב ליהדות, אולי נסיים במילים האלה, באמת, יש לנו מסע ארוך מאוד, אומר פה הנביא זכריה, כה אמר אדוני צבאות, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, ואיש משענתו בידו מרוב ימים, ורחובות העיר ימלאו ילדים וילדות משחקים ברחובותיה. זה קורה היום, ברוך השם, מכל העולם בירושלים, ואני חושב שהשלב השני, וזה מה שקורה עכשיו, אומר הנביא זכריה, כה אמר אדוני צבאות בימים ההמה, אשר יחזיקו 10 אנשים מכל לשונות הגויים, והחזיקו בכנף איש יהודי לאמור, נלכה עמכם, כי שמענו אלוהים עמכם. תודה רבה. תודה לכולכם, דוקטור מלכה שבתאי, נילי ונצי המנהלת, שעבד פה כל כך קשה, באמת בסובלנות, בטלפונים וכו' וכו', אז באמת גם מחיאות כפיים וישר כוח גדול, וישר כוח לכם שאתם החזקתם מעמד, באמת כל הכבוד. תודה, תודה.